שלום, שמי משה. יום הכיפורים ממשמש ובא, וברצוני להתנצל בפני מטיילי התרבוש בכלל ומשפחת שלוש בפרט. במהלך הטיולים אני מאשים את שמחה ואהרון שלוש בבעיות זוגיות. אני טוען שגברת שלוש אמרה כל הזמן לאהרון, מה יהיה איתך? מתי תתבגר? נמאס לי, אין לי כוחות. שהוא הולך לישון על הספה אחרי שהם רבו. ויכול להיות שזה לא נכון. יכול להיות שאני סתם עושה השלכות מהחיים שלי, וזה מעולם לא קרה. למרות שסביר להניח שמדי פעם הוא ישן על הספה. בכל מקרה, סליחה. לכבוד יום הכיפורים הקרב ובא, ברצוני לבקש מכם סליחה. סליחה על כך שמעולם לא החלפתי גרביים. מדוע? סבא שלי לא החליף גרביים. אבא שלי שירש את גרביו הוא לא החליף את גרביו. ואני שירשתי את גרביו של אבא לא החלפתי מעולם גרביים. סליחה. אם תרצו לראות עוד סרטונים, אני אהיה איתכם בקשר במהלך השנה.